בוקר טוב. בוקר טוב. אדוני ראש הממשלה, בבקשה. שלום לכם. ביום שישי שוחחתי עם ראש ממשלת בריטניה, תרזה מיי. שלחתי לה תנחומים בשם כל אזרחי ישראל וממשלת ישראל למשפחות של הנרצחים, וכמובן איחולי החלמה לפצועים. אמרתי לה שאנחנו בישראל עמדנו מול פיגועי דריסה ודקירה, ואנחנו מבינים שהטרור שמכה בנו זה הטרור שמכה בלונדון, ומכה בבריסל, ומכה בניס ובמקומות אחרים בעולם, זה הטרור של האסלאם הקיצוני, וצריך לפעול יחד נגדו בכל מקום על מנת לנצחו. לנצח אותו הרבה יותר מהר אם נפעל יחד. באותה הזדמנות גם הודיתי לה על הכוונה שאכן מומשה שעות אחדות לאחר מכן במועצה לזכויות האדם, כך קוראים לגוף המוזר הזה של האו"ם, על השינוי בהצבעתם, והרבה יותר חשוב מזה, על הנאום החשוב שניסה שם על ידי נציגי בריטניה. ומה שנאמר שם, שאם ההטיה נגד ישראל תימשך בגוף הזה, אז בריטניה תתנגד באופן עקבי לכל ההחלטות. אני חושב שזה סימן חשוב של הכיוון שאנחנו רוצים לעודד את הקהילה הבינלאומית ללכת בו. אנחנו חושבים שהגיע הזמן להתחיל לשנות את ההתייחסות המעוותת נגד ישראל בגופים הבינלאומיים. בשבוע שעבר קיימתי יחד עם 4 שרים מהממשלה ביקור מדיני וכלכלי בסין. במהלכו חתמו חברות ישראליות עסקאות עם חברות סיניות. הדיווח שקיבלנו ממנהל סחר חוץ במשרד הכלכלה הוא שכ-25 חברות ישראליות חתמו על עסקאות בהיקף של כ$2 מיליארד רק במהלך הביקור. התחומים העיקריים הם בריאות, חקלאות, מים וכמובן השקעות כסף סיני בקרנות ישראליות. במהלך הביקור סין העניקה לישראל מעמד ייחודי שאין לה עם מדינות אחרות בעולם כשותפה מרכזית לפיתוח חדשנות. יש לה קשר דומה אבל שונה עם מדינה נוספת, עם שוויץ. והם טרחו להדגיש את זה, על החשיבות שהם מייחסים לקשר הזה של ישראל בנושאים הטכנולוגיה, נושא הטכנולוגיה והחדשנות. לבקשתי, נשיא סין הסכים לבחון את שאלת מדיניות ההשקעות הספציפית לישראל. סין החליטה לאחרונה להפסיק את ההשקעות החיצוניות שלה, מסיבות שלה. אני מדבר על העולם, לא על ישראל, בכלל. ולאור בקשתי, נשיא סין אמר שהוא מוכן לבדוק החרגה של ישראל, כלומר שההשקעות הסיניות במגזרי ההייטק ומגזרים אחרים בישראל יימשכו. אני מוכרח להגיד שהתקבלנו שם בחום אמיתי, וניכר היה מכל הסימנים, גם כלפי הסקטור הכלכלי הסיני, שהוא סקטור מונחה, צריך להבין את זה. הוא סקטור מונחה על ידי הממשלה, ובכל המגעים שלי, של השרים, בטקסים שהם חשובים מאוד בסין, ניכר היה שסין מהדקת מאוד את הקשרים שלה עם ישראל. וההתפתחויות הללו הן חשובות מאוד גם לכלכלת ישראל, גם לאזרחי ישראל, וגם למעמדה המדיני המתחזק של מדינת ישראל בעולם, מול המעצמות ומול הרבה מדינות אחרות. בימים האחרונים נפוצו דיווחים בתקשורת על סיכומים לכאורה בשיחות שאנחנו מקיימים היום בבית הלבן באשר לנושא הבנייה בהתיישבות. אני מבקש להעביר שיש שם הרבה מאוד דברים לא נכונים. בדיווחים הללו אני לא אכנס לפרטים. השיחות שלנו עם הבית הלבן נמשכות, אני מקווה שיסתיימו במהרה. בסוף השבוע הלך לעולמו השר לשעבר אברהם שריר. הוא כיהן בממשלות ישראל כשר המשפטים, כשר התיירות, וחברי הממשלה ואני מרכינים ראש לזכרו. אני מבקש לעבור במעבר חד בישיבה הזאת לידידנו יעקב נגל, שמילא באופן יוצא מן הכלל לתפקיד ראש המל"ל. נגל, זוהי הישיבה האחרונה של הממשלה
שבה אתה מכהן כראש המל"ל. אתה מסיים, איפה... הוא תמיד יושב בצד, אבל הוא ממלא תפקיד מרכזי. זה אני יכול לומר בבטחה. קודם כל אתה ממלא את התפקידים, שורה של תפקידים, במערך הביטחוני של ישראל הרבה מאוד שנים. כתת אלוף במיל, יש לך הרבה פרקים שחלקם ידועים וחלקם אינם ידועים, בביטחון ישראל ובפיתוח היכולות הטכנולוגיות של מדינת ישראל. ובין השאר סייעת לי בהרבה מאוד תחומים, אבל התחום שאני אציין אותו כאן הוא העבודה המסורה והמוצלחת שעשית בוושינגטון על מנת לסיים את מזכר ההבנה עם ארצות הברית, שהיא חבילת הסיוע הביטחונית הגדולה ביותר שישראל קיבלה מעודה, וחבילת הסיוע הביטחונית הגדולה ביותר שארצות הברית נתנה למדינה כלשהי בתולדותיה. זה הישג חשוב מאוד, שהוא כמובן ישרת את מדינת ישראל בעשור הקרוב. אני רוצה לציין את הרצינות שלך, את המסירות שלך, את המקצועיות, את נועם ההליכות, את הדאגה הכנה לביטחון המדינה, ואת העזרה הרבה שנתת לי, וכמובן גם לשרי הקבינט. ואני מודה לך על כך, ואני מאחל לך דרך צלחה בהמשך דרכך. תודה לך. תודה נגה. תודה. תודה לכם.